תסתכלו מסביב, תראו איזה סגסוג, איזה פרוספריטי, כן? תנסו פעם להיכנס לתל אביב ביום חמישי בערב. קודם כל שימו את האוטו בסנדלים שלכם שקט בראש. ואז תסתכלו מסביב ותראו איזה אינטיפאדה, איזה קרנבל, עם כל הילדות הסקסיות האלה שהולכות כל הלילה מפאב לפאב. ועוסקות בשאלה הקיומית של החיים, לאיזה פאב נלך היום? לשופטים? לבוננסה? לזיגל? לא, לשופטים, לשופטים, הכי הטוב, הכי אין. החלטה טובה, בחורה מאוד מעניינת. צביע רץ. כמה פאבים יש לנו? כמה אפשר לסבול עוד? האם בנימין זאב הרצל חזה שאחרי שאנחנו נהיה מדינה, אנחנו נהיה פאב? אם הבריטים יחזרו, הם יחשבו שהם לא עזבו את לונדון לרגע. כמה פאבים, פאביסטן. וכל הזמן כולם, למרות המצב, כולם שותים ומשתכרים עד שסוגרים. סתכלו מסביב, תראו איזה מכוניות חדשות. איזה שפע. ואיך... איך אנשים שאתמול לא היה להם שום דבר, היום אין להם כלום? איך? כמו למשל, משה. השנים הטובות של משה.